שלום, היום אני מארחת את מאיה הלפרין בשרשרת גיל הזהב של הערוץ הקהילתי סיפור 555, ואני מאוד מאוד שמחה לארח אותה. מאיה היא חברה קרובה שלי שנים רבות, היא רופאה, היא פילוסופית, והיא אדם מאוד מעניין שאני שמחה לפגוש אותה גם כאן ולראיין אותה. ומאיה בחרה במשהו מאוד, את בחרת משהו מאוד מעניין ככותרת לפודקאסט הזה, והוא נקרא קליידוסקופ, ערכים וגיל, ורציתי ככה קודם לשאול, מה זה בשבילך הכותרת הזו, מה המשמעות שלה, מה הביא אותך לבחור דווקא בכותרת הזו? שלום, אורנה, באמת שמחה גדולה לשוחח איתך. אני לא אגיד להתראיין כי עדיף לי לראות את זה כשיחה חופשית בין חברות, למרות שהחוקים אני מבינה זה שיש פה מראיין ומתראיין. אנחנו אכן חברות, חשבתי היום 45 שנים, וזה כיף גדול לשוחח איתך, גם כיוון שזאת חוויה חדשה, וגם כיוון שזו הייתה הזדמנות לחשוב על דברים שלא תאמיני, אבל לא חשבתי עליהם קודם. אז הזדמנות לעשות בעיקר קשרים בין דברים. אני אשמח מאוד אם תתערבי, אם זה יהפוך לקצת דיאלוג בניגוד לחוקים, אבל אני גם מוכנה לנסות לבד. הכותרת מתייחסת לצעצוע של ילדים, לפחות שהיו לי בחו"ל, שלא היו לי צעצועים מאוד מורכבים ברומניה, והוא צעצוע סמלי יש בפנים פסיפס, ובכל זווית הפיכת זווית לכיוון השעון, או כן, מה שרואים הפסיפס מקבל לגמרי צורה אחרת. וחשבתי שגם עם הזמן הפרספקטיבה שלי על העבר, אולי על העתיד, משתנה כמו הקליידוסקופ. טיפה שינוי קטן מאוד גורם לפרספקטיבה שונה לגמרי. אני, כפי שאמרת, לומדת פילוסופיה. אני לא הייתי מתיימרת להיות פילוסופית, אלא אוהבת פילוסופיה, ואני קצת אכניס מושגים שקרובים לליבי בפילוסופיה מערבית, לא רק מערבית דרך אגב. ואני אתחיל עם השאלה על הזמן, כיוון שכתבתי שהקליידוסקופ בעצם זה מבט שונה בגילאים שונים. ישנו פילוסוף שהוא היה גם קדוש בשם אוגוסטינוס, ששואל שאלה מאוד רלוונטית עדיין אחרי 2000 שנה, מה זה הזמן? הוא אומר שאני חושב אני יודע, ששואלים אותי אני ממש לא יודע, כי העבר מת, העתיד עדיין לא כאן, וההווה זה נקודה קטנה שאין לה נפח. אז בעצם אני לא יודע מה זה. אבל טיפה יותר מאוחר הוא אומר בעצם יכול להיות שהעבר מורכב מכל הזיכרונות שלנו, העתיד מהציפיות, וההווה עדיין איננו. ואני הייתי אומרת תוך כדי המחשבה על מה שנדבר, שחשבתי על ההווה כנקודה, כמו בנדנדה של ילדים, הנקודה של שיווי משקל בין העבר לעתיד. וזה שוב הקשר הראשון שההכנה גרם לי לראות. וכמו בנדנדה, יש איזה שיווי משקל בין העבר לעתיד, וכרגע בגילנו
העבר יותר כבד מהעתיד. וזה שוב, זאת זווית קטנה שגרמה לי לראות שהיום יש לי יותר, לא אגיד זיכרונות כי זה יותר רגשות מהעבר, פחות ציפיות מהעתיד. וזה השינוי הראשון שהגיל גרם לי, להסתכל יותר על העבר. וויליאם פוקנר הסופר הגדול אומר באחד מהספרים שלו, העבר לא מת, הוא אפילו לא עבר. ואני גם חושבת שהעבר נמצא